יצא. לא יצא, לא יצא. מה, אני מדבר רוסית? מה ביקשתי? פאול, היי, היי, פאול, שופט! אברהם, צל, אברהם! לאן, לאן, מדויק! תרים את הראש, תרים את הראש! אביב, תן לו אופציה, אביב! אריאלי, הגנה! לך, דולר! אילן, בואי נה. פאול! הגנה, אביב, הגנה, אביב! אחורה, אחורה, אברהם, אברהם אחורה, אברהם אחורה! יובל, למה כל הזמן לתוך הרגליים שלהם, יובל! שופט, חילוף! שופט! חילוף! בואו רץ! טוב, מלכי, טוב, מלכי, יאללה! שופט! חילוף! גולב פה! לך, אריאלי, תחתוך פה! רון, קח אוויר, הלאה, רון, קח אוויר! לישון, טל! יוסף, לך! יוסף! תן לו, תן לו! לא עובר, אברהם! שופט, ידעו! קורן בו!